ברוכים הבאים לאתר של מעגלי נתינה, פלטפורמה דיגיטלית שמחברת בין אנשים. הצעד הראשון הוא פשוט, הרשמה קצרה למערכת. בצד שמאל למעלה נלחץ על כפתור הרשמה. עכשיו נמלא את הפרטים הבסיסיים, שם פרטי, שם משפחה, כתובת מייל ובחירת סיסמה. בהמשך נצטרך לאשר מספר הצהרות כמו אנו מעל גיל 18, שמעגלי נתינה הינה מתווכת ואינה אחראית על טיב הקשר בין הצדדים, ושקראנו את תנאי השימוש באתר. כל אלו מאפשרים יצירת מרחב בטוח, אנושי ושקוף. נסמן את האפשרות "אני לא רובוט", ולבסוף נלחץ על כפתור ההרשמה. זהו, ההרשמה הושלמה. קל, פשוט, ועכשיו אתם חלק ממעגל. מעגל של הקשבה, של אמון ושל נתינה. לחיצה על הלוגו באתר תיקח אותנו תמיד לדף הבית,